זוכר את הרגיסטרציה הראשונה. הרגיסטרציה הראשונה זה היה שהגרמנים יהוציאו צף שכל היהודים, הגברים בלבד, מתאספים במגרש. המגרש הזה היה לא רחוק מהמשטרה האוקראינית. מגרש גדול, ושם התאספו כל היהודים, כל הגברים, מגיל 18 והלאה. לנו, אנחנו גרנו קילומטר לפני בוצ'אץ', אז אותנו לא קראו לאותה רגיסטרציה. זאת אומרת, אני בכלל לא, אבל אחי כבר היה צריך להיות בגלל שהוא היה מעל 18. אז אותנו, הסביבה הזו, לא קראו, זה היה פרבר מבוצ'אץ'. אבל אלה מבוצ'אץ' שהתייצבו, אז הוציאו את כל האינטליגנציה, את כל העורכי דין, את כל הסוחרים, את כל הנהלת חשבונות, מנהלי חשבונות, ברופאים, וברופאי שיניים לא נגעו. אבל העיקר האלה היו הסוחרים והעורכי דין, ואותם הוציאו, וזה 450 איש, אותם הוציאו לפדור, פשוט ירו בהם. מתברר אחרי המלחמה, נודע לנו שאת הבורות הכינו יהודים שישבו בבית הסוהר, שתפסו אותם קודם בתור קומוניסטים, האוקראינים, היו יהודים שתפסו אותם, בין אלה היה גם דוד שלי, משה אנדרמן. והם הכינו את הבורות לאותם 450 איש שירו בהם. וזה התחיל אחרי צהריים, והיריות היו איומות, זה היה בעיר. אתה שמעת אותם? את היריות? אתה שמעת את היריות? אנחנו שמענו את היריות, עוד איך שמענו את היריות. ואז גם הלך הדוד שלי, משה בוכוולט, הגיס של אמי. אנחנו... מה זה אז הוא הלך? באותה רגיסטרציה, זה... הוא היה איתם, עם היהודים. עם אותם 450 יהודים. בו ירו אז גם כן, ואותם 450 איש זרקו לבור, חיסו אותם, ועם זה נגמרה הבעיה.